השיירה הזאת שבורחת מעזה מטרידה מאוד את ראשי החמאס. התושבים שברוכים דרומה על ציר סלאח א-דין הם ההוכחה לכך שחמאס מאבדת את השליטה בצפון. משפחות שלמות נעות על הציר הבטוח שקבע להם צה"ל, למרות שחמאס איים עליהם. מחבלי החמאס הניחו מחסומים ואפילו ירו לעבר צירי התנועה. אבל בכל זאת מצביעים תושבי עזה כעת ברגליים. למעלה ממיליון פליטים חדשים חיים כעת במקלטים או ברחובות. המקלטים מתרבים, למעלה מ-200 מקומות מחסה יש ברצועה. אלו הופכים למחנות פליטים חדשים לכל דבר ועניין. ריח של נכבה חדשה באוויר. מתנדבים מכינים אוכל לעזתים שעברו להתגורר ברחובות. 30 יום עטוואל מן בדאי של חרב, ומטבח לנאס אלנזחים מן השמאל אל אלג'נוב. מים כבר אין בצפון הרצועה. במקלטים לעומת זאת ניתן למצוא מים במיכלים שנעקרו מעל הגגות. גם בתי החולים ברצועה הפכו למקלט ארעי, חלקם בכפייה על ידי מחבלי החמאס. גם בית החולים שיפה מוקף בעשרות אלפי פליטים חדשים. והנה בית חולים נוסף שהפך למקלט לפליטים. אני هنا في احدى زوايا مستشفى شهداء الاقصى والمكان تحول الى مأوى لكثير من العائلات. בית החולים אל-קודס מלא עד אפס מקום. העקורים החדשים ממלאים את המסדרונות. كل جعان الكل مش لا ياكل. احنا جايين هان عشان يعني نشوف لنا مأوى. הפליטים החדשים מדברים על נכבה שנייה ושלישית. הכעס והזעם מופנה כרגיל לעולם הערבי והאסלאמי. בית הספר הזה בג'באליה הפך לאחד המקלטים הגדולים ביותר ברצועה. אומנים מקומיים מופיעים בפני הילדים. מאות אלפי הפליטים החדשים מנסים לשרוד בכל דרך. מחסני אונר"א נפרצו, שקי קמח שרק הגיעו ממצרים נבזזו. ככה נראים החיים בארץ דאעש החדשה, שתושביה הפכו לפליטים. הנכבה של 2023 תיצרב עמוק עמוק בתודעה הפלסטינית. ספק אם היא תשפיע על שלטון הרשע.